בוקר טוב, חודש טוב. היום יום ראשון, א' בכסלו תשע"ה. אני מתכבד לפתוח את ישיבתה ה-77 של הממשלה. ראש הממשלה יפתח בדברים. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. תודה, בוקר טוב. אמש עדכן אותי מזכיר המדינה קרי במצב שיחות הגרעין עם איראן. אנחנו עוקבים בדריכות ובדאגה אחר התפתחות שיחות אלה. אנחנו במעקב צמוד ובדיונים צמודים עם נציגי מעצמות אחרות. אנחנו מציגים בפניהם עמדה נחרצת שאומרת שאסור שאיראן תתקבע כמדינת סף גרעינית. אין שום סיבה שישארו לה אלפי צנטריפוגות שיכולות לאפשר לה להעשיר אורניום לפצצה גרעינית תוך זמן קצר. אין גם שום סיבה שאיראן תמשיך לפתח טילים בין יבשתיים שיוכלו לשאת ראשי קרב גרעיניים ובכך לאיים על העולם כולו. ולכן עדיף שלא יהיה הסכם כלל מאשר הסכם רע שיסכן את ישראל, את המזרח התיכון ואת האנושות כולה. אני הנחיתי בסוף השבוע את מזכיר הממשלה להביא יחד עם שר הפנים הצעת חוק שתשלול זכויות מתושבים שמשתתפים בטרור או בהתססה נגד מדינת ישראל. לא ייתכן שמי שפוגע באזרחי ישראל, מי שקורא לחיסולה של מדינת ישראל, ייהנה מזכויות כמו ביטוח לאומי, וכך גם לא בני משפחתו שתומכים בו. החוק הזה חשוב כדי לגבות מחיר מהמפגעים ומן המסיתים, ממיידי האבנים וזורקי בקבוקי התבערה, והוא צעד משלים להריסת בתי המחבלים ביצירת ההרתעה נגד המפגעים והמתסיסים. היום אני מביא לממשלה את חוק הלאום והעקרונות שאני מאמין שצריכים להנחות את חקיקתו. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. יש בה שוויון זכויות אישי לכל אזרח ואזרח, ואנו מקפידים על כך. אבל זכויות לאום יש רק לעם היהודי. דגל, המנון, הזכות של כל יהודי לעלות לארץ וסממנים לאומיים אחרים, אלה מוקנים רק לעמנו במדינתו האחת והיחידה. עכשיו אני שומע אנשים שאומרים, אני צריך את החוק הזה. 66 שנים הסתדרנו בלעדיו. ואני שואל, מי היה צריך את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו? 45 שנים הסתדרנו בלעדיו. אבל היה צריך גם את זה וגם את זה. ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. יש כאלה שרוצים שהדמוקרטית תגבר על היהודית, ויש כאלה שרוצים שהיהודית תגבר על הדמוקרטית. בעקרונות החוק שאני מציג כאן היום, שני הערכים הללו שווים, ויש להתחשב בשניהם במידה שווה. וצריך את החוק הזה עכשיו גם מסיבה נוספת, כי יש רבים שקוראים תיגר נגד אופייה של ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. הפלסטינים מסרבים להכיר בזה, ויש גם התנגדות מבפנים. יש כאלה שרוצים להקים אוטונומיה בגליל ובנגב, ובכלל כופרים בזכויות הלאומיות שלנו. אני גם לא מבין את אלה שקוראים לשתי מדינות לשני עמים, אבל בה בעת מתנגדים לעגן זאת בחוק. הם ששים להכיר במדינת לאום פלסטינית, אבל מתנגדים בתוקף למדינת לאום יהודית. בערב יום העצמאות האחרון עמדתי באולם שבו נחתמה מגילת העצמאות בתל אביב, והבטחתי להביא את החוק הזה לממשלה. וכך אני עושה היום. לא ריקחתי אותו ולא שיניתי בו פסיק. הבאתי את העקרונות החוק שאני מאמין בהם. אותם עקרונות שמופיעים במגילת העצמאות, אותם עקרונות שספגתי ברוח הציונות מאבי ושהוא ספג מזאב ז'בוטינסקי ומבנימין זאב הרצל. סביב חוק הלאום וגם סביב נושאים אחרים, אני שומע לאחרונה אולטימטומים, תכתיבים, איומי פרישה ממרכיבים שונים בקואליציה. כך אי אפשר לנהל את המדינה. אנחנו צריכים להתמקד בחיזוק הביטחון מול גלי האסלאם הקיצוני,
בסכנת הגרעין האיראני, בחיזוק כלכלת ישראל ובהגדלת רווחת אזרחיה, ולא באיומים. אני מקווה שראשי מפלגות הקואליציה יתלכדו ויפעלו ברוח זאת. תודה לכם.